70 וכל כך צעירה, היא בגיל סבבה ועדיין רק נערה, קטנת מדי אך גדולה ועצומה, גזרה צרה לה אבל איזו עוצמה. כאן לביאה למול הסכנה, כאן נמרה החסה על גוריה, תשוחח על ילדיה מול קמיה וצריה. כאן לביאה למול הסכנה, כאן נמרה החסה על גוריה, תשוחח על ילדיה מול קמיה וצריה. בביתה השלישי לה תשכון, בניה נאספו אל חיקה, כאם היא תגונן מכל צרה. כאן לביאה למול הסכנה, כאן נמרה החסה על גוריה, תשוחח על ילדיה מול קמיה וצריה. כאן לביאה למול הסכנה, כאן נמרה החסה על גוריה, תשוחח על ילדיה מול קמיה וצריה. כאן נמרה החסה על גוריה, תשוחח